קורא את שופם, אני מיכל, אז היום יום האהבה, כן כן, ואם היום אתם יוצאים בערב עם אהובכם או עם חברותיכם או חברכם או מי שבא לכם, אז כאן עשיתי מדריך איפור ליום האהבה. אז אם אתם רוצים לצפות, פשוט כל מה שאתם צריכים לעשות זה להמשיך לצפות בסרטון, כן. ואם אתם לא רשומים לערוץ שלי ואתם רוצים להמשיך לראות סרטונים שלי ולראות מתי אני מעלה בעצם, אז תירשמו לערוץ שלי כאן למטה, זה בחינם. ואם אתם לא עוקבים אחריי אחרי כל המדיות החברתיות, סנאפצ'אט, אינסטגרם, פייסבוק, אז כמובן קופסת המידע למטה מחכה לכם. כן, דיברתי עכשיו כמו קריינית. וואו. וחכו להגרלה בסוף. אוקיי, אז אני מתחילה בפאשן פאוור פאונדיישן, שזה בעצם המייקאפ סרום של פלורמר. יש לו SPF 20. אני חייבת לציין שהוא מאוד נעים למגע. שלי בגוון SF01 וקוראים לו רוז. הייתי מגדירה את הכיסוי שלו בינוני, ויחד איתו, כדי לעשות הערה יותר לאור הפנים שיראה בריא יותר, אז השתמשתי בדאבל רדיאנס פריימר, שזה ההיילייטר, שזה ב-SPF 10, שזה גם מאוד נחמד ועשה לי בהחלט הברקה מאוד יפה. לאחר מכן אני משתמשת בליפטינג קונסילר שיש לו SPF 20, ושלי זה בגוון נטורל בייג'. אני חייבת לציין שהוא בעל כיסוי מאוד גבוה, והוא גם נותן הערה לאור הפנים, ומקבעת את כל זה באינביזיבל לוס פאודר, שזה כן פשוט פודרה שקופה עם סומק מאוד שימרי מבריק שנותן סוג של היילייט, שהוא בגוון קטמטם אפרסקי כזה, הוא מספר 46, Touch of Apricot. אז כן, אני שמה אותו על תפוחי הלחיים שלי וקצת מעלה. לפריימר לעיניים, שיש לו גם צבע מאוד נחמד, מבריק לבן כזה בהיר, אני משתמשת ב-Eye Perfection Primer. אני משתמשת בגוון 03 Shimmering Champagne. לצללית תואמת אני בעצם אשתמש בסומק שוב פעם, ולאייליינר שלא חייב להיות מדויק אני משתמשת בג'ל אייליינר של פלורמר, שכן אני חושבת שהוא מאוד מגניב כי יש לו את המברשת הזאת בטופ, ושלי זה בגוון 01, פשוט שחור, ואני גם אורחת אותו בקו המים. ורציתי שהריסים שלי יהיו קצת יותר מיוחדים, אז השתמשתי במסקרה 2-Volume, שאם שמתם לב היא לא שחורה, היא חומה, ואני חושבת שזה סופר מגניב, אז כן, קוראים לו פשוט 2-Brown. אני בן אדם שאובססיבי לגבות שלו ואני חייבת למלא אותם, אז הפעם אני אמלא אותם דווקא בטוש, שזה די מגניב. אני אשתמש ב-Eyebrow Liner, שזה בצבע חום, ושלי זה בגוון 03 מדיום בראון, וכמובן אני אסרק את הגבות. ולעודם אני אשתמש ב-Revolution Perfect Lipstick, ששלי בגוון R05, שהוא בעצם כמו שאתם רואים ורוד ניודי מאוד בהיר, מט וסופר עמיד, ממש אהבתי אותו, אפשר גם להשתמש בו ליום יום. וזהו, הפסקתי עם המבטא האמריקאי שלי, כי זה בעצם המראה הסופי. טוב, אז הגענו להגרלה, אז אם אתם רוצים לזכות בחמישה מוצרים מהממים מבית פלורמר, כל מה שאתם צריכים לעשות זה כתוב בקופסת המידע למטה, בחסות החוקים של מיכל. כן, כן, אז אם אתם רוצים בעצם לזכות בהיילייטר, באודם, כזה ורדרד ניודי, מסקרה חומה, כנוכן, לי לי לי, שאני לא אייבש אותה. כמובן שזה המוצרים שלי, אתם תקבלו את אותו הדבר בסומק הנוצץ הזה והפרסקי, ובאייליינר הזה שיש לו גם כאן מברשת,
שהוא ג'ל. ושימו לב שההגרלה הזאת היא לכבוד מאורע מאוד מאוד מיוחד, גבירותיי ורבותיי. 3 שנים ביוטיוב. כן, כן. ב-27 בפברואר אני חוגגת 3 שנים ביוטיוב. אני מרגישה כבר פזם עולם, מי שבצבא בטח מבין את זה, אבל כן, כבר זהו, השתחררתי מיוטיוב. לא, חס וחלילה, לא, רק מהצבא. לא, עדיין לא השתחררתי מהצבא, על מי אני עובדת בכלל. אבל לא משנה, בכל מקרה, שיהיה לכם יום נפלא, וביי!